שלום לך, ירן ברטל. שלום, שלום. ברוך הבא לפודקאסט של ישראל מחר. אני שמח לפגוש אותך. אנחנו לא מדברים בפעם הראשונה. אני התוודעתי לך עוד כשהיית עורך כלכלי במקור ראשון, הצעיר והנמרץ, ככה נכנסת אז לעניינים. בינתיים הלכת הרחבת את כנפיך. אני ככה קורא פה מהוויקיפדיה, אתה עיתונאי, אתה העורך הכלכלי של העיתון ישראל היום, נדמה לי שכבר לא. אני סיימתי את התפקיד בישראל היום לפני שבוע בערך. כן, אוקיי. בסוף השנה שעברה. היית העורך הכלכלי של ישראל היום, שאתה משמש כמרצה לפיתוח חשיבה כלכלית בבית הספר למנהל עסקים באוניברסיטת בר אילן. אתה ערכת את המהדורה העברית של הספר החופש לבחור של מילטון פרידמן, אז אתה בוודאי בקי היטב במשנתו, ומנהל תוכנית כלכלה בשבילך של מרכז עין רנד, המקדמת השכלה כלכלית. אתה גם יועץ של תנועת ריבונות, יועץ כלכלי של תנועת ריבונות או משהו כזה, נכון? עוזר להם מאז הקמתם, כן. אז בוא נאמר ככה, אתה איש הכלכלה השמרנית האולטימטיבי, הישראלית האולטימטיבי, הגדרתי נכון? אני חושב שלשמחתי בשנים האחרונות, כן, יש עוד, פעם אני הייתי עלה תאנה יחידי, בפורומים שהיו מזמינים, היום לשמחתי באמת הזכרת את מרכז עין רנד, ויש עוד ליברלים בליכוד, ויש עוד גופים של שמרנים, יש את קהלת כמובן, אז הקדר גדל של השמרנים בארץ. אנחנו עוד נדבר הרבה על כלכלה ועל שמרנות ועל שוק חופשי, דברים שאנחנו רואים עין בעין, ואני מרגיש שהיה לי הכבוד לקדם אותם תודעתית לפחות, לא מעט, במסגרת הקמפיין של מפלגת זהות שהקמתי. אבל אני חייב אני כבר מזכיר את מפלגת זהות, אני זוכר שביקשתי ממך לבוא להרצות בפנינו, בפני הפורום הכלכלי של המפלגה, הרצאה כלכלית, ואתה הכנת, זה היה כבר לפני משהו כמו 7 שנים, האירוע שאני עכשיו מדבר עליו, אתה בטח זוכר אותו, בטח תזכר בו תכף, אתה הכנת איזושהי הרצאה, חשבת שאתה הולך בא לדבר כלכלה, אבל אז סיפרת, עלית בהתרגשות לדבר, וריגשת אותי מאוד, אני רוצה שתספר אותה על האירוע, ריגשת אותי מאוד כשבאת ואמרת, חברים, באתי לדבר על כלכלה, אבל כל הדרך אני חושב רק על השם של המפלגה הזאת, זהות, ואני לא יכול שלא לדבר על הנקודה הזאת. אז אולי בוא נפתח בפן הזה של האישיות שלך, של התובנות שלך, אני מקווה שהזכרתי לך את האירוע, אתה יכול לספר לנו את זה. כן, לא ממש, אבל כבר שאתה אומר זהות, זה משהו שנראה לי שאנחנו עוסקים בו ביומיום, בכורחנו, בעל כורחנו, כי אנחנו חיים במדינה שהזהות היא אישו יומיומי. זה עניין בשבילנו, אנחנו יהודים וישראלים, ואני שומע ילדים, אני מרצה בבתי ספר, אני מאוד אוהב את האינטראקציה עם תלמידים בכל הגילאים, וזהות זה משהו בשבילנו, משהו, זה לא שאלות פילוסופיות, אלא שאלות קיומיות, יומיומיות, שלא כמו השוויצרים ועמים אחרים באירופה, שאין להם בכלל, זאת אומרת, האישו הזה בשבילם יכול להיות באמת נושא למאמר אקדמי, אבל אצלנו זו שאלה שכל ילד שפוקח את עיניו ומסתכל ימינה ושמאלה, הוא שואל מה זה העניין הזה של יהודים ושבת וישראל והדוד באמריקה, ואם הוא גם יהודי, ואם הוא יהודי אז למה הוא שם, ומה הבעיה עם נישואי תערובת, דברים שהם היום יום שלנו. זאת אומרת, זה לא איזו שאלה פילוסופית ארטילאית, זה גם שאלה לאיפה אתה רוצה ללכת, כל מה שאתה רוצה להיות קצת מעורב בהבדלים בין מפלגות ולדעת איפה אתה ממוקם פוליטית, אז אתה חייב להתחיל בשאלה לאיפה אתה רוצה להגיע, מי אתה?
מי אתה ולאיפה אתה רוצה להגיע, אז אני אומר, אלה חומרים של היומיום, הם מאוד בסיסיים בשבילנו, ולכן שאמרת לי על המפלגה, ואמרת שזהות, אמרתי, זה לאחוז את השור בקרניו. זה כן, תכלס יש לנו להתמודד כן. עם, זה להתמודד עם, עם העניין. אחרי כל העניינים שאנחנו מדברים, יש עניין אחד גדול, והיא שאלת הזהות שלנו. בוודאי. אין ספק שבמדינת ישראל הנושא הזה הוא חם בינינו, כי הסתירה לי כביכול שבין היהודיות לישראליות, הניסיון לחבר בין שני המושגים הללו, לייצר זהות, אין ברור שהסיפור של הזהות שלנו הוא סיפור של החיים. הוא הסיפור של החיים, הוא בעצם הדבר שבלעדיו אין לנו קיום, אנחנו מרגישים את זה ביומיום כמו שאתה מתאר, אבל אני חושב שמדובר במשהו שהוא עולמי, הוא לא רק שייך למדינת ישראל, כלומר המתקפה על כל קונסטרוקציית הזהויות של האדם, מהזהות האנושית שלו, אתה בכלל לא שונה מבעל חי מפותח, אסור לך לאכול בשר כי אז אתה רוצח וכל מיני כאלה, המשך בזהות המינית שלו, המשך בזהות המשפחתית שלו, המשך בזהות הלאומית שלו, הכל נמצא תחת מתקפה פרוגרסיבית, ואנחנו, וכביכול הופך את האדם לאיזה משהו גלובלי, כן? שם הוא מוצא את החופש שלו, בכך שהוא משיל מעליו את כל הזהויות, האדם הגלובלי, אזרח העולם, אנשים מתגאים בכך, אני אזרח העולם, אני מי יודע מה, אבל סיומו של הסיבוב הזה הוא שהוא מוצא את עצמו איזה גרגיר אבק סיני שכזה, חסר חירות בסיסית, כי בלי זהות אין חירות לשום אדם, וגם את החירות הכלכלית שלו הוא מאבד, כי מישהו גלובלי שם מתיימר להתחיל לנהל אותו, אני חושב שהקשר הזה שבין זהות לחירות, ומכאן לכלכלה חופשית, הוא קשר אינהרנטי, זאת אומרת, אם אתה איבדת את הזהות שלך, איבדת גם את החירות שלך ואת הכלכלה החופשית שלך, אני חושב שכאן הקשר לכלכלה, שעליה תכף נדבר. וזה מוביל אותי לעוד שאלה מקדמית, לפני שנצלול אל הכלכלה עצמה, הזכרת כאן את הגורמים הליברליים, הזכרת כאן את מכון קהלת, איין רנד ואחרים, אני חייב לשאול אותך, ותרגיש נוח להראות לי איך שאתה רוצה, ולא, באמת, באופן חופשי לחלוטין, היכן כל הגורמים הללו היום, כאשר חירות האדם בישראל עוברת טלטלה לא נורמלית? זה כבר לא משנה מה דעתך על מדיניות הממשלות האחרונות, על כל נושא נגיף הקורונה וכדומה. אי אפשר, גם כתב על כך פרופסור אסא כשר מאמר חשוב, שזה בכלל לא משנה איפה אתה בעניין מדיניות הממשלה, דבר אחד ברור, חופש הביטוי, כבוד האדם וחירותו במובן האמיתי של המילה, לא במובן הבגצי של המילה, כן? ריבונות האדם על גופו, שלא נדבר על ביתו, אדמתו, כלכלתו, על גופו שלו, כן? אני אתן לך דוגמה פשוטה. אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה כמחצית מתושבי מדינת ישראל, אולי אפילו יותר, לא נוסעים ברגע זה תו ירוק. ולחוצים מאוד, כל מי שיש לו קשר עם הדור הצעיר, ויש לי קשר הדוק עם הם, ברוך השם, יש לי כבר בלי עין הרע לא מעט נכדים, ואני בקשר עם הילדים שלי, ואני... זוגות, אנשים צעירים, אנשים ששולחים את הילדים שלהם למערכת החינוך, נמצאים בטרפת, שאנחנו אולי בשכבת הגיל שלנו, ואנשים המבוססים יותר, 50 ומעלה, שכבר התבססו, וכבר הילדים מחוץ לבית וכו', חשים את זה הרבה פחות. אבל זה פשוט מטורף, מה שהדור היותר צעיר חווה כאן ונושא על גבו. זאת אומרת, יש כאן פלח אוכלוסייה אדיר שנלחץ מאוד. אין לו ביטוי בכנסת. אין לו, חוץ מגדי הברקן, הצדיק. כלומר, חירות האדם. אז איפה כל אותם גורמים ליברליים שאמורים היו בשלב הזה, בשם חירות האדם, להתקומם נגד המצב הזה? איך זה קורה? איפה מכון קהלת? איפה השמרנים? איפה התל"ך? האמת שמאוד מפחיד מה שקורה, אני זוכר
שיחה שהייתה לי עם חבר שהוא מנהל מחלקה ומרצה לרפואה, מנהל מחלקה בבית חולים ומרצה לרפואה, והוא אמר, אתה יודע מה שמפחיד זה שלא, שאין שום לגיטימציה להשמיע דעה שונה משל המיינסטרים. הוא אמר שזה מה שהכי מפחיד. הוא אומר, אולי אני טועה. אולי אני טועה בדעות שלי, אבל אני חושב שבמעמדי צריך להקשיב גם לדעה שלי. והוא אומר שהוא רק פותח את הפה, מחפשים לשמוע אם אתה מכחיש קורונה או לא, ואם עולה ריח או חשש שאתה מכחיש קורונה, אז סותמים לך את הפה ומביישים אותך, ונגמר הדיון. זאת אומרת, הוא אמר, זה מפחיד שאין דיון, אין לגיטימציה לנהל דיון. לא במי מקבל את ההחלטה ומה טיב ההחלטות, אבל מה טיב הדיון? האם יש באמת דיון? ויש כאן תחושה באמת מתחילת הקורונה, שאני לא מדבר על ממשלה, אני מדבר גם מבחינת מה שקורה ברשתות החברתיות. הרי אם אתה מעז להשמיע דעה שונה, אתה ישר, שלא נדבר על זה שבלחץ ממשלות עכשיו גם מסירים את התגובה שלך, כי אתה נחשב מסוכן לציבור, אבל אין לגיטימציה חברתית לדיון אמיתי. זאת אומרת, להקשיב לך בכלל, אם אתה אומר משהו שהוא שונה מהמיינסטרים. אולי עכשיו קצת יש איזה ניצנים של, של באמת הססנות לגבי המיינסטרים, אבל המיינסטרים הזה החזיק המון זמן בצורה מפחידה. האמת שמי שקצת קצת דואג לחירות שלו, אז הוא אמור להילחץ מאוד מהדינמיקה שנוצרה, מהדינמיקה הזו שלא מאפשרת לך להשמיע דעה שונה, סותמת לך את הפה, ויש לגיטימציה לסתום לך את הפה, לחסום אותך ברשתות החברתיות, לעשות לך שיימינג וכולי וכולי, כדי שחס וחלילה לא נסתה מהמיינסטרים של הדעה. כן, זה מדאיג מאוד. בעצם הגענו לסיטואציה שבה, בהמשך לדבר של אותו פרופסור שדיברת עליו, הגענו למצב שבו העיקרון הראשון שבכלל מאפשר את החשיבה המדעית, עקרון הטלת הספק, הוצא מהשיח, לא רק לגבי הקורונה, אגב, בנושא, בהקבלה מדויקת ומרתקת, גם נושא האקלים. אותו סיפור בדיוק, אם אתה משמיע דעה הפוכה לאותו מיינסטרים, אתה הופך להיות למכחיש אקלים, מכחיש ההתחממות הגלובלית, ואתה, ומאותו רגע, לא משנה כמה תארים אקדמיים יש לך, וכמה הוכחות מדעיות אתה מביא לכך שההתחממות הגלובלית, לא יודע, לא קשורה לפליטת גזי החממה, אלא יודע מה, לכתמי השמש, אני לא מבין בזה, יש את הפרופסור שביב, שהוא סופר סטאר בתחום, הוא מסביר את זה הרבה יותר טוב ממה שהוא חל אי פעם, אבל רבים כמותו, ואתה לא, אבל הדעה שלך היא לא לגיטימית בכלל, זאת אומרת, אין יותר מדע, אם אין את השיג ושיח, ואת זכות הטלת הספק, ואת השקלא וטריא המדעית, אז אין, זה לא מדע, זה פסאודו מדע, זה כבר לא מציאות. אבל אם נחזור לקורונה, אז חוזרת השאלה, רן, אותם גורמים שמרניים. קח את מכון קהלת, קח את מכון קהלת. המנכ״ל של מכון קהלת הוא מהאמסטפים, נקרא לזה, או מהבולדוגים, איך להגדיר את זה, שעומדים על משמר סתימת הפיות, אחת מהדמויות הבולטות ביותר באותה מערכה נגד מי שמביע דעה אחרת, הוא דווקא מנכ״ל המכון שאמור היה לבטא חירות. העיתון מקור ראשון שעבדת בו, העיתון ישראל היום שעבדת בו, זאת אומרת, למה הציבור השמרני ומבועי האינטליגנציה שלו לא נעמד כאן על משמר חירות האדם והחופש האינטלקטואלי בישראל? בארצות הברית זה כן קורה. הימין האמריקאי מתייצב מרשת פוקס, ערוץ 14 או 20, איך שלא נקרא, הפוך, 20, 14, כמו שנקרא היום וכו'. בארצות הברית זה בדיוק הפוך, מרשת פוקס, המשך במדינות הרפובליקניות, כן? כל האינטלקטואלים הרפובליקנים הגדולים, אתה שומע אותם ברשת, אנחנו מכירים את השמות, אומרים את הדברים האלה ברש גלי, ואילו, איפה הימין הישראלי, הפוליטי, התקשורתי והאינטלקטואלי? למה הוא מתייצב לצד
הרודנות הפרוגרסיבית הזאת בישראל. אני רוצה להחזיר שוב, לשאלות האלה אני יכול רק להצטרף, אבל אני כן רוצה להחזיר את האחריות לציבור. אני שואל את השאלות שאתה שואל לגבי המכונים והנבחרים וכולי, אני שואל לגבי הציבור עצמו, אני חושב ששם הבעיה. אנחנו חומר טוב כנראה להוביל אותו לדיקטטורה המחשבתית הזו. זה נראה לנו מקובל, אולי בהשפעת מלחמות שעברנו, אולי בהשפעה בולשיביקית שעליה גדלה, צמחה מדינת ישראל, אולי בהשפעות תרבותיות אחרות, אבל אנחנו נכונים לזה, וזה מה שמפחיד. וכמו שאמרת, עם פוליטיקת הזהויות בתחומים אחרים שאסור לך להשמיע דעה נגדית או דעה שונה, זה מתרחב, עכשיו זה קורונה, זה פוליטיקה של זהויות, ויש עוד תחומים שאסור להשמיע דעה שונה, ואני לא חושב שהבעיה היא מוסדית כמו הבעיה האזרחית, אני חושב שאנחנו כאזרחים לא מבינים את המונח חירות ואת הזכויות שלנו לחירות, וכמו שאתה מפנה את התמיהה כלפי הימין הליברלי, אני דווקא מפנה את התמיהה כלפי השמאל וזכויות האדם, שזה צריכה להיות זכות בסיסית, ולא שאתה רואה את זה, השמאל מוביל את הדיקטטורה המחשבתית הזו, והימין נכנע לה, והשאלה היותר מעניינת לדעתי זה הציבור עצמו, ולא הנבחרים והמוסדות האחרים. בעצם ביד לוחצת יד, זאת אומרת הציבור והנבחרים ניזונים מאותה תודעה. אני אל השמאל לא מפנה שום שאלות, כי לגבי השמאל אין לי שום שאלות. ראיתי את הליברליות הגדולה שלו בגוש קטיף, ראיתי את הליברליות הגדולה שלו באין ספור הזדמנויות אחרות, כשאתה יורד על שורשי השמאל ומי הוא ומה הוא, אתה מבין שמדובר בהפך המוחלט והגמור לחלוטין. לחירות האדם, לליברליות או לכל הצטלה שכזו שהוא מתכסה בה לכם. אלה שאלות שצריך, אתה יודע, מישהו לא בדעות שלנו, אלא בדעות של השמאל, כן צריך לשאול את עצמו לגבי המחנה שלו. אני חושב שכל אחד צריך לשאול אם יש לו ייצוג. אוקיי, יש דברים שאת אומר, הגירוש זה כן מתאים לאידיאולוגיה של המחנה של השמאל, אז אין מה לשאול. אבל סתימת פיות והדלגיטימציה. אני אמרתי את התשובה, אני נותן לעצמי, אני לא רוצה לשים לך מילים בפה, אבל כשאני חפרתי בשאלה הזו, כי באמת היא מעסיקה אותי, מה קורה פה, כן? הגעתי למסקנה שהימין האמריקאי, או הליברליזם האמריקאי, שהוא בעצם יצר את הרפובליקניות האמריקאית, שעדיין מחזיקה בו, הוא ליברליזם אמונים, יש שם אלוהים, כן, הם in God we trust על כל דולר, כן, בעוד שהימין הישראלי השורש שלו הוא אתאיסטי, זה ז'בוטינסקאי השורש, ולעניות דעתי אין חירות בלי זהות, וכשמוציאים את האל מהמשחק, אז תמיד חייבים לייצר סולם, תמיד חייבים להסתנחרן לפי סולם הערכים של מי שעכשיו בראש, ותמיד זה ייגמר ברודנות. גם אם זה מתחיל בשמם של הערכים, כמו קומוניזם, שהתחיל, אתה יודע, שנשמע יפה, הרעיון הקומוניסטי תמיד נשמע יפה. כמו ברנרד שו, בגיל 18 זה דבר, אתה חייב להיות קומוניסט, אחרת אתה לא... זה ההבדל שאני רואה בין הליברליזם והימין הישראלי לימין האמריקאי. הימין האמריקאי הוא מאוד מאמין. הימין הישראלי מובל על ידי שמרנות שביסודה מנסה לדחוק את האל מהתמונה, היא רק הופכת את האמונה לסוג של פולקלור ותו לא במקרה הטוב. וציבור שמרני רחב מאוד, שזה הליכודניקים, שהם מתחברים אל הימין מהצד הלאומי שלו, אבל לא מצד האינטליגנציה שלו, מצד היסוד הז'בוטינסקאי שלו, כן? אין באמת חיבור בין הרעיון
של האצ"ל, כן, הלאומיות הז'בוטינסקאית, לבין המסורת. כלומר, כך. אני לא חושב שגם בארץ יכולים לברוח מזה, אני לא חושב שגם שימין במקום כלשהו יכול לברוח מאלוהים כמו שאמרת, או כמו שאדם סמית אמר, אם לא נוח לך אלוהים, תקרא לזה יד נעלמה. אוקיי, זה אותו דבר. בוורסיה הראשונה זה חייב להיות אלוהים, בוורסיה אחרת יד נעלמה, אבל אתה לא יכול להוציא את זה מהמשחק. זאת אומרת, אם אתה ימני, אתה צריך, אתה מאמין, זה לא שאתה צריך. אם אתה ימני, אתה מאמין בכוחות השוק, למשל. אתה מאמין בזה שיש איזשהו ייעוד לאדם, שאדם נולד לא באופן מקרי, חנוך לנער לפי דרכו, מה זה אומר? זה אומר שיש לו דרך, כבר שהוא נולד יש לו דרך, שהוא נולד לאיזשהו ייעוד. כל הרעיון של למה לא לתכנן, למה שלא תהיה מועצת חלב ומועצת צמחים ומועצת ביצים ומועצת רהיטים וכולי, ולמה לא לתכנן יצור אם העולם הוא לגמרי אקראי, כאוטי ואין לו שום כיוון. אומר אדם סמית, יש יד נעלמה שמסדרת את הדברים. אז אחד יכול לקרוא לזה יד נעלמה, כוח עליון, ואחר יכול לקרוא לזה אלוהים, אבל לא משנה איך אתה קורא לזה, אתה מתכוון לאותו דבר, אתה מתכוון שכן יש ייעוד לעולם, שדברים הם כן מסתדרים מעצמם, מהכוחות שפועלים בלי תכנון מרכזי. אם אתה לא מאמין בזה, אז אתה לא בימין, זו ההגדרה. ואם אתה כן מאמין בזה, אז אתה צריך לחפש לך, אם לא נוח לך עם אלוהים, אתה צריך לחפש לך איזו הגדרה חלופית, אבל אתה לא יכול לברוח מזה. או זה או כאוס. אתה צריך להאמין באחד מהם. זאת אומרת, משהו מהם כן מוביל אותך. התחושה שלי היא שהימין האינטלקטואלי והשמרנות הימנית האינטלקטואלית כן בורחים מזה. אפילו ז'בוטינסקי ברומן שלו שמשון, כן, למשל. יש שם הכל חוץ מטה השחקן הראשי. כן? השחקן הראשי לא נמצא שם בסיפור שלו. השאלה אולי יותר חזקה מהתשובה שלי, ואני מזמין אותך עוד לחשוב עליה, ואני עצמי עוד ממשיך להגות בה, ובוודאי קורה פה משהו שמצביע על, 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 על יסוד מאוד מאוד משמעותי שחסר בימין ובשמרנות הישראלית, נוכח המציאות שאנחנו שנינו מסכימים לה. טוב, בוא נעבור קצת לכלכלה באמת. רן, תן ככה בעניינת שאלה, מה הגדרת הכלכלה שאתה מאמין בה? מהם היסודות, העקרונות הכלכליים שאותם אתה מנסה להדהד ולשקף, כן? אוקיי, קודם כל באמת אתה צודק ששוב, כמו שאתה מתחיל תמיד מההתחלה, כמו שאתה מתחיל מהזהות, אתה מתחיל מההגדרה, ובאמת היא חשובה, ואני חושב שהכלכלה זה המדע או הכלים לניהול המשאבים שנמצאים במחסור, או ההגדרה היותר מדויקת שדייק אותה, תומס סול, שיש להם שימושים חלופיים, משאבים שנמצאים במחסור ויש להם שימושים חלופיים. זה אומר שהדבר המיידי שאתה בוודאי חושב עליו, שנמצא במחסור ויש לו שימושים חלופיים, זה הזמן שלנו. לכן הניהול של הזמן שלנו הוא חלק מעניין אולי אפילו הבסיסי ביותר של הכלכלה, אין המשאב של הזמן. אני חושב שהיכולת או השיטה שלנו לנהל את המשאבים שבמחסור היא הדרך הכלכלית שלנו, ויש כל מיני שיטות לנהל מחסור. אנחנו בארץ ניסינו הרבה מהם, ניסינו, אי אפשר להגיד כולנו, אבל ניסינו הרבה מהם, למשל המחסור בקרקעות, או העובדה שהקרקעות מוגבלות, הוא משאב מוגבל שיש לו שימושים חלופיים. נראה כאילו היום אם תשאל ילדים, אני חושב שנראה להם הכי הגיוני שאם אתה רוצה קרקע אז תשלם, ומי שישלם יותר או מי שישלם את הסכום המתאים יוכל לקנות אותה. אבל אם היית שואל ילד כנראה לפני 50 שנה בישראל, אז הדפוס היה של קיבוצים, מושבים, והמחשבה הייתה שקרקע לא צריכה להיות מוקצת על ידי משאבי, על ידי כסף, אלא מוקצת על ידי
שימוש. זאת אומרת, אם אתה קיבוצניק ויש לנו ערך לגדל לחקלאות, אז אנחנו נקצה לך, מכיוון שאתה עוסק בחקלאות, נקצה לך קרקע חקלאית, ואם אתה מקים חברה שעוסקת בתשתיות, אז נקצה לך קרקע לתשתיות, ואם אתה רוצה לגור בבית, אז יש ועדה של הקיבוץ שתחליט איזה בית ראויה המשפחה שלך לקבל בקיבוץ. זאת אומרת, יש הרבה דרכים להקצות את המשאבים, ואנחנו פחות או יותר לא הגענו להכרה הזו, ואני חושב שאנחנו מבינים היום שההקצאה על ידי כסף, שנראית מהצד הקומוניסטי כהקצאה האכזרית ביותר, היא ההקצאה האנושית ביותר, וההקצאה שמבטלת את השיוכים והאפליות בין אנשים על רקע של, על כל רקע לא רלוונטי, כמו מין, מגדר, מוצא, ותק בארץ, עיסוק וכולי. הכסף הוא אחד הפתרונות לבדיקות של הקצאה מפלה. אבל אומרים לך שהמדינה צריכה, יש לה אינטרסים לאומיים שהיא צריכה להגן עליהם, למשל לעודד התיישבות בספר, לעודד חקלאות כדי להחזיק באדמות שאינן לבנייה, ואינן לתעשייה, כדי לשמור על שטח, ומאותו רגע האינטרס הלאומי כביכול עומד בסתירה לאינטרס של השוק, לרעיון השוק החופשי, ואז מה נעשה? וכן הלאה, מה, איך אתה מתמודד עם הטענות הללו, שבוודאי אתה שמעת אותם כבר קודם? כן, אנחנו רואים כל הפריוריטי של הלאומי, כל סדר העדיפויות הלאומי הוא לגיטימי לחלוטין בארץ ובעולם החופשי, והוא צריך להיות כך גם אצלנו. זאת אומרת, זה מקובל שאנחנו רוצים ביישובי ספר שתהיה חקלאות, אוקיי? השאלה, איך עושים את זה בדרך ההקצאה הנכונה ובלי לבטל את השוק. זה אומר שכן, ליצור שווי לשוק, ליצור שווי לחקלאות, ואם יש בעיה לחקלאים להגיע לשווי הזה, אז להוציא כסף מהמדינה ולסגור את הפער. זאת אומרת, ברור שזו הדרך הנכונה לעשות את זה, לסגור את הפער על ידי הקצאת משאבים לאומיים. אם אתה חושב שבאמת זה שווה את זה, אז תקצה לזה משאבים. אם אתה חושב שראוי שהחקלאות בישראל תהיה יותר מבוססת על תוצרת מקומית, אז תשלם כסף על זה, כי זה עולה כסף. אני אומר, תשלם כמדינה, תשלם כסף. אל תהרוס את כל השוק כדי לא לשלם כסף, אלא תשאיר את השוק, תן לשוק לפעול, ואם יש פער, אז תוסיף. תקצה כסף כדי לסגור את הפער הזה. זאת אומרת, אם במילים אחרות אתה אומר, אל תשחק עם מחירי הפירות והירקות, אלא שלם סובסידיה ישירות לחקלאים. כן, זה ראוי, וזה שווה. הבנק העולמי ממליץ לעשות את זה, כי זה הגיעו למסקנה, כולם התחילו עם הטעויות שלנו, כי זה הרבה יותר נוח, אתה יודע, במקום להתחיל לשבור את הראש מאיפה להביא כסף לסבסד רפתנים, לולנים וחקלאים אחרים, במקום לחשוב כמה כסף ואיך לסבסד, אז בוא נשבש את כל השוק, ובוא נטיל מכסים על יבוא של יבוא תוצרת חקלאית, וכך תיתן יתרון לחקלאים בלי להוציא כסף, בלי להוציא שקל מקופת המדינה, וגם תרוויח, כביכול תרוויח, על המכסות יבוא ועל מי שרוצה לייבא שישלם יותר. ככה אתה משבש והורס את כל השוק כדי לא להוציא כסף באופן ישיר, ואחרי שאתה עושה את זה מספיק שנים, אתה מתחיל להבין את החשבון שאתה בעצם משלם הרבה יותר כסף. בזה שאתה סוגר את השוק, אתה לא מאפשר באמת תחרות ולא מייצר להגדיל את הביקוש באופן הרצוי לשוק. כי אם היית מגדיל את הביקוש באופן מתאים ומסבסד את מה שאתה צריך לסבסד, באופן מצרפי כולנו היינו משלמים פחות והיינו מרוויחים יותר.
למשל בנושא של, אנשים לא יודעים את זה, אבל על מכסות הבשר, שהטילו 200-250% על יבוא כדי להגן על מגדלי הבשר המקומי, הפטם והבשר בקר המקומי. כשאתה הולך לבדוק את זה, אתה מוצא ש-20% בערך מהתצרוכת שלנו, של בשר, פטם ובשר בקר, 20% היא מהתוצרת המקומית. זאת אומרת, אנחנו מטילים מכס מדהים, פנטסטי, על 80% מהתוצרת, כדי להגן על 20% מהתוצרת המקומית, אוקיי? אפילו אין קייס לטיעון, אין קייס לוגי לטיעון הזה. אם זה היה הפוך, ש-80% זה תוצרת מקומית ו-20% יבוא, אתה אומר, בסדר, יש היגיון להשוות את התחרות ולהטיל איזשהו מכס על היבוא כדי לשמור על ה-80% שקיימים לך. אבל אין לך 80%, לא בפירות וירקות, לא בצמחים, לא ביתר ענפי החקלאות, ובענפים שיש אחוז גבוה יותר, הם מבוססים בעצמם על יבוא חומרי גלם. כן, הם מאכילים את התרנגולות באוכל מיובא, במספוא מיובא וכולי. משהו לא הגיוני. עכשיו, כל מי שהיה באמת נכנס למספרים ולומד אותם ורואה אותם, הוא היה מבין שזה לא הגיוני. אבל הציבור לא יודע. הציבור זה נשמע לו סיפור טוב וראוי, להטיל מכס על אלה שרוצים לעשות כסף מייבוא, שהם תמיד נשמעים פחות טובים מאלה שמייצרים, ואומרים, בסדר, לגיטימי, אם הוא רוצה לעשות כסף, בואו נטיל עליו 200% מס. אנחנו משבשים את כל השוק. אנחנו יצרנו מדינה שיותר יקרה מאירופה, יותר יקרה מארצות הברית, בתוצרת חקלאית, באוכל שלנו, בדבר הכי בסיסי, אנחנו יותר יקרים מכל העולם, אף אחד לא יכול למצוא לזה שום הסבר מניח את הדעת, למה אנחנו משלמים על קנייה בסופר, עשרות אחוזים יותר ממדינות אחרות מפותחות בעולם, על מוצרי החלב, על החלב, על הבשר, על הירקות, על הפירות. זה לא רק באוכל שלנו, בדבר הכי בסיסי שלנו שאתה אמרת, זה האוכל, זה גם בדבר הכי בסיסי, שזה קורת הגג שלראשנו. כלומר, אלמנט המס בתוך מחירה של כל דירה בישראל הוא למעלה מ-50%, למיטב זיכרוני. כלומר, אחוזים מטורפים. אני באתי פה כשהנושא הזה היה בכותרות בתקופתו של כחלון כשר אוצר, היום הבעיה היא אפילו יותר קשה לדעתי, נדבר, נרחיב בנושא הזה, רק שהיום, למי אכפת? פעם זה היה, זה פתח וסיים כל כותה, כל מהדורת חדשות, היום. כל מהדורת חדשות נפתחת באחוז המאומתים ומספר הסגרים, כלומר נלחמים נגד הרוח, לא משנה לא מחירי הדיור ולא האיום האיראני, העיקר האיום של הצינון הזה שמאיים לחלוטנו. בכל אופן, אני מדבר על האומיקרון, לא על מה שהיה לפניו. בכל אופן, אז באתי, אני זוכר את זה לכחלון, אמרתי לו, מספיק שתבטל רק את המס הספציפי לעניין הדיור. יש במדינת ישראל סדרה שלמה של מיסים על הזכות לקורת גג, מס שבח, מס שבח, מס מקרקעין ומס שבח וכדומה. רק את זה תבטל, תשאיר את כל שאר המיסים שאתה משלם על כל מוצר אחר, תשאיר את המע"מ, תשאיר רק את המיסים שאתה גובה עבור הזכות לקנות דירה. תבטל. הוא כבר הורדת את מחירי הדיור והנגשת את הדירות לזוגות הצעירים בישראל. והוא חייך איזה חיוך כזה נבוך, ומה שהיה ברור, לא בדיוק ענה לי, אבל מה שהיה ברור, וכאן השאלה שלי, בעצם מה שאתה מתאר הרם, זה מיסוי עקיף, שככל הנראה מהווה נתח משמעותי ביותר מהתקציב הישראלי, מהמיסוי הישראלי בכלל. כלומר, אותו מיסוי על האוכל, ואותו מיסוי על הדיור, מיסוי שנופל על החלשים ביותר, על הזוגות הצעירים שעוד לא התחילו את דרכם ומסתכרים את המשכורות הנמוכים ביותר וצריכים להאכיל את הילדים והכל, על משפחות מרובות ילדים ששוב, האוכל הוא החלק הארי בסל ההוצאות שלהם,
איך נתניהו פעם קרא לזה, האיש הרזה, מחזיק את האיש השמן דרך המערכת הזאת. קיבלת בדיוק את ההפך מאותו סוציאליזם שרצית באמצעות אותם סבסודים כביכול. כן, אני חושב שבכל נושא הנדלן זה עוד הרבה יותר מכעיס מהמזון, לא שהמזון לא מכעיס, זה לא שזה לא מכעיס שמשבשים את השוק וגורמים לאנשים לעשות חשבון עם לאכול פחות פירות וירקות כי הם יותר יקרים. הרי פעם היינו מזדעזעים בטיול באירופה שאנחנו היינו רואים שתפוח עולה חצי יורו או יותר, והיום תפוח אצלנו עולה יותר מאשר באירופה, וזה מעצבן, אבל כמו שאמרתי, הנדלן עוד מעצבן עוד יותר. אני אגיד לך למה, זה עצוב מיסים. אני אהיה הרבה שיחות עם כחלון על התוכנית האווילית שנקראת מחיר למשתכן. אני אומר, תשאיר את המיסים, תמשיך לגבות את אותם מיסים. רק תיתן לאנשים לבנות דירות, תיתן ליזמים לבנות דירות. היום יזם שקונה קרקע שהיא בטאבה מסומנת כקרקע שהיא מיועדת לבנייה, לוקח לו שנים ארוכות, בין 8-10 שנים, עד שהוא מקבל את ההרשאה להתחיל, עד שרואים מה שנקרא את הטרקטורים בשטח. מה זה עושה? שאתה קונה קרקע כדי, כיזם, אתה קונה קרקע ואתה מחכה 8 שנים, אתה לא מחכה, אתה בינתיים מפעיל עורכי דין, רואי חשבון, מתכננים לקדם בוועדות, לבתי משפט, התנגדויות וכו'. אתה עוברות שנים ארוכות מהרגע שרכשת את הקרקע למטרה הזו, ועד שאתה יכול להתחיל לבנות עליה. אלה העלויות של הקרקע. שברור שהן מתווספות מי שיקנה את הדירה בסופו של דבר, הוא משלם על 8-10 שנים, שמי שקנה מימן את הכסף של הקרקע, מימן עלויות של עורכי דין ואת כל המלחמות שלו בבתי משפט, שהשנים שיזם מהרגע שהוא רכש את הקרקע לבנייה ועד שהוא קיבל אישור להתחיל לבנות עליה, השנים האלה שהוא המתין עולות הרבה כסף, הוא משלם עלויות מימון על הכסף שלו, הוא משלם עורכי דין, רואי חשבון, יועצים אחרים, כדי לקדם את תוכניות הבנייה. כל השנים האלה עולות הרבה כסף, והם גם מהוות חסם ליזמים אחרים להיכנס לשוק. אם אני חשבתי לרכוש קרקע וליזום הקמת בניין, אז אני צריך לשקול שוב, אם אני רוצה עכשיו להיכנס לסאגה הזו של הרבה שנים כדי לקבל את אישור הבנייה. זה בעצם, זה הסיפור שלנו. אתה יודע לספר לנו כמה זמן דברים כאלה, אישורי בנייה, כמה זמן זה לוקח במקומות אחרים בעולם? אתה בדקת את העניין הזה? כן, זה מה שאני אומר, כל אחד יכול להיכנס לקלות עשיית העסקים, ease of doing business, למדד של הבנק העולמי, ולראות איפה אנחנו ממוקמים. הוא מורכב מ10 סעיפים גדולים ומתחתם תתי סעיפים, אבל 2 מתוך ה10 האלה רלוונטיים לדיון הזה. אחד זה אישור נדלן, והשני זה רישוי נדלן. רישום ורישוי. אוקיי, רישום זה, זאת אומרת, אחרי שרכשת את הדירה, כמה זמן לוקח לך לרשום ברשויות אותה בטאבו, מה שאנחנו קוראים. כן. הרישום שהדירה על שמך, אז אנחנו יודעים, אני זוכר שההורים שלי גרו בדירה 12 שנים, עד שאושר להם לרשום את הדירה בטאבו על שמם. 12 שנים. ובשנים האלה שהדירה לא רשומה על שמם, אז כמובן ששווי הדירה נמוך יותר, כי אתה קונה, אם אתה רוצה למכור אותה, אתה מוכר אותה עם סיכון מסוים, כי היא לא על שמך. אבל זה בעיה של רישום נדלן, אבל יש בעיה של רישוי נדלן, ורישוי נדלן אנחנו נמצאים מתחת לכל המדינות המפותחות, רישוי זה הרשות לבנות. כמה זמן לוקח לך ברגע שיש לך קרקע ברשותך, ועד שאתה מקבל אישור לבנות בה את מה שאתה רוצה, למגורים או מסחרי. אז בעניין הזה אנחנו נמצאים בתחתית הרשימה בעולם, קצת התקדמנו מסיבות טכניות, אבל עדיין אנחנו מקום 70-80,
בכל מדינות העולם. מתחתנו אין שום מדינה שאנחנו רוצים להשוות את עצמנו לאותה מדינה שנמצאת מתחתנו. אנחנו באמת בתחתית של מדינות העולם, וזה כך כל הזמן, זה לא משהו זמני. בערך מקום המדינה אנחנו בתחתית ברישוי נדל"ן. אם אין לך קשרים טובים, אין לך סבלנות, המון כסף, סוללה של יועצים ועורכי דין, אין לך סיכוי להיכנס לסיפור הזה של בנייה בישראל. ואני אגיד לך למה זה מכעיס מעבר למחיר. בסדר, אנחנו מבינים שאנחנו מדינה, אנחנו המדינה היקרה בעולם, שאחד הדירוגים האחרונים שראינו, תל אביב היא היקרה בערי העולם. אוקיי, עלות החיים בתל אביב, לא מדבר רק על נדל"ן. אז את זה הבנו, אנחנו יודעים שקשה פה וכולי. כאן זה הרבה מעבר לזה. אנחנו מדינה יהודית שלא סיימה את התפקיד שלה לקלוט, להוות בית יהודי, בית ליהודי העולם, נכון? יש הרבה אנשים שרוצים לעלות ארצה, נמצאים בכל מיני מדינות בעולם, ואנחנו רוצים לבנות כאן, לתת להם אפשרות לעלות לארץ ולבנות כאן בית. מה שראיתי פעם, דבר מאוד יפה, ראיתי את הנתונים האלה, שאנשים יהודים בעולם שקונים דירה בישראל, נניח להשקעה, שיהיה בית בישראל, היהודים האלה, גם אם הם לא מתכננים לבוא לגור כאן בשנתיים שלוש הקרובות, בהרבה מקרים זה קורה, כי הילד, הנכד, הדוד, האחיין, יודע שיש לך דירה בישראל, והוא מגיע פעם לסוכות או לפסח, הוא מבלה פה, מכיר פה מישהי, מתאהב, הוא רוצה לעבור לגור בישראל. זה הדינמיקה. אנחנו רואים את זה גם עם תגלית. אנשים שבאים פה בשביל טיול, בשביל היכרות, פתאום מחליטים שזה בעצם הבית שלהם. זה הדרך להביא עולים. וברור שמי שקונה דירה הוא פוטנציאל טוב יותר לעלות לישראל בהמשך, גם אם הוא לא קנה למטרה הזו. איזה סיבה בעולם יש שאנחנו לא נאפשר ליהודים מהעולם, או שנטיל מס מיוחד עליהם כדי לקנות דירה בישראל? איזה סיבה יש שאנחנו כממשלה או כל גופי השלטון, הם יהיו החסם ליהודים מקומיים, ובוודאי שיהודים מהעולם, לקנות דירה בישראל? איזה סיבה יש לעשות את זה? איזה סיבה יש שאנחנו נהיה בתחתית הרשימה בעולם? איזה סיבה שרומניה ולטביה וארצות הברית ירצו אותנו כישראלים שנרכוש שם דירות כמשקיעים, אבל ישראל תתעלל בך ותטיל עליך מס ואפילו תקרא לך, שר קורא בהתרגשות, אל תקנה דירה אם אתה לא צריך, אם אתה לא חייב לגור בה, אל תקנה דירה. מה ההיגיון? איזה היגיון יש? אתה ציינת את המסים שאנחנו משלמים, צריך לקרוא לי לקנות דירה, אתה מעשיר את קופת המדינה, אתה בונה לו דירה בישראל, אתה נותן אפשרויות שכירות לזוגות צעירים, כי מה אני אעשה עם הדירה הנוספת שקניתי? איזה סיבה בעולם יש להגיד אל תקנה? יש רק סיבה אחת, כי אנחנו לא בונים מספיק. ולמה אנחנו לא בונים מספיק? זה לא כי יש מדיניות לא לבנות, ההפך, כל המדינות אומרות, כל הממשלות אומרות, אנחנו רוצות לבנות יותר, מבטיחות לבנות יותר לאבא. עד היום לא בנינו מספיק, מבטיחות לבנות יותר, הן לא מצליחות. למה הן לא מצליחות לקיים את ההחלטות שלהן? עכשיו הממשלה החליטה להגדיל את מספר התחלות הבנייה. יש חסמים, אז מה, הממשלה, אתה מגלה יותר ויותר שהשרים הממונים ומי שמקבל החלטות מפחד מהדרג הביצועי ולא מסוגל לו, לא מסוגל באמת להניע את ההחלטה שהוא קיבל ולגרום לזה שהיא באמת תתממש. ולכן בשנת 2021 בנו 50,000 דירות חדשות, כשבפועל אנחנו יודעים שמספר המתחתנים, הזוגות שנישאים, הוא יותר מ-50,000, ויש עוד מחוסרי דיור, אז למה לבנות רק 50,000? ומה עם העולים? ומה עם הגידול באוכלוסייה שהלמ"ס מסכים עליה,
אבל שום משרד אחר לא מסתנכרן על מספר הדירות לפי צפי גידול האוכלוסייה. וזה באמת אני מקומם. אגיד לך איך אני מסביר את זה לעצמי, תגיד, תתקן אותי אם אתה חושב שאני טועה, בשני רובדים, רובד אחד, וכמו שאמרנו, אמרתי קודם לכם, יש כאן מסחטת כסף בלתי רגילה, עם אותה פירמידה הפוכה, שבעצם גובה נתח מרכזי מאוד מהכנסות המדינה, מאותם מחוסרי יכולת, הזוגות הצעירים ומחוסרי היכולת של דרך האוכל וכדומה, במוצרי הבסיס הבסיסיים ביותר, הראשוניים ביותר, ואם אני אתחיל לשחרר את השוק הזה, אז אני אצטרך לוותר על ההכנסות הללו, אבל מעבר לכך, יש כאן, זה מחובר לאותו יסוד רודני, יסוד ריכוזי, שעל בסיסו בעצם נוסדה כל הכלכלה הישראלית מלכתחילה. ראינו כלכלה ריכוזית, סוציאליסטית, מפאיניקית, מן הרגע הראשון. סביב התפיסה הזאת, נוסדה הכלכלה הישראלית. אתה אמרת שהשר הממונה חושש מהדרג הביצועי. מה זאת אומרת חושש מהדרג הביצועי? השר הממונה צריך להוריד לדרג הביצועי הנחיה. אני רוצה מעכשיו, סתם דוגמה, אני אתן עכשיו איך אני חושב שהדברים צריכים לעשות. צריך פשוט להפוך את זרימת האישור. כלומר, אם אני יזם ורכשתי קרקע, ואני רוצה לבנות עליה מה שאני לא רוצה, מותר לי, כל עוד עמדתי בהתחייבויות מסוימות, יש לי רשימה ממוחשבת איזשהו אתר, ואני צריך לאשר על פי אלו כללים, ולקחת את האדריכל ואת המהנדס, שיחתמו פה ופה ופה ופה, ועמדתי לפי כל הכללים, ולקחת גם עורך דין שיבדוק אותי, שעמדתי לפי כל הכללים, שגם הוא, אני לא צריך לדבר עם פקידים בכלל. ומאותו רגע שביצעתי את מה שביצעתי, ואם זה לקח יומיים, אז זה לקח יומיים, ויש מקומות בעולם שזה לוקח יומיים, אוקיי? אז אני יכול, כמו נטל ההוכחה, לי מותר כל עוד לא עברתי על החוק. כל עוד הפלתי לפי הכללים, זה מותר, זה לא אסור. אבל בישראל זה הפוך, זה אסור, כל עוד המדינה לא החליטה שמותר. ואז, אתה יודע מה, אתה יכול עוד להגיד, אוקיי, אתה נותן זמן של שבועיים, שלושה שבועות, חודש גג, למערכות לעבור על הסיפור שלך, ובמידה, הם לא הצליחו להגיב ולענות, וזה וזה, מותר לך לעלות את הטרקטורים על השטח, כן? אבל המשמעות של הדבר הזה היא כפולה. אחד, האנשים בישראל, האזרחים בישראל, יתחילו להיות חופשיים. אתה לקחת פה כוח אדיר מהמדינה, אדיר. זה הרבה מעבר לסיפור של הכסף. זה השליטה ביכולת שלך להניח את ראשך על הקו, שאתה חוזר מהעבודה. אני חושב שאני... הביורוקרטיה שניזונה מזה, ניזונה מהדורות של פקידים, הפקידות הבחירה, כך מסתבר, היא אחת מהאליטות הקשות ביותר, לא פחות מהבגץ ולא פחות מהתקשורת, הפקידות הבחירה היא איזשהו קומבלומרנט שבאמת שרים מפחדים להתמודד בו. אני רוצה להגיד לך שאני מאמין, אני רואה את זה כבר 20 שנה, בהתחלה אני לא הבנתי את זה, ברעיונות הראשונים עם שרים, אני זוכר שר אנרגיה נהדר, איש נהדר, אני זוכר רעיון איתו שהוא פשוט הימם אותי, כי זה היה לפני הרבה שנים, ששאלתי אותו, אז למה אתה לא מוריד את מחירי החשמל? הוא אומר, אתה לא מבין, זה לא בסמכות שלי, אני לא שולט ב... הוא אומר, מי שולט ברשות החשמל? אני לא, אין לי, אסור לי להתערב בזה. והמשכתי איתו על כמה שאלות שהוא אמר שצריך לשנות, אמרתי לו, למה אתה לא משנה? הוא אומר, לא ייתנו לי לעשות את זה, כאן יש ועד חזק, פה אתה לא יודע מה זה חברת חשמל, אני לא הולך לריב איתם, והוא המשיך לתת לי תירוצים או סיבות שלמה הוא לא עושה כל מיני דברים, כי לא יאפשרו לו, הדרג לא יאפשר לו. אני אומר לך שמאז הזעזוע הזה מלפני כ-20 שנה, הסיפור חזר... הארץ, כן, הוא היה אצילי, כן. אבל אני אומר, מאחרי הרעיון הזה שבאמת יצאתי מבולבל, כי האמנתי לו, אמרתי, הוא לא סתם אומר לי, זה לא תירוץ של ילד שמסביר לך למה הוא לא עושה. הוא אומר לי, תבדוק, זה באמת, יש לי את כל האחריות, אבל אין לי סמכות.
ואתה לא יודע כמה הרעיון הזה חזר על עצמו ב-20 השנים האחרונות. הנבחרים מגיעים עם חזה נפוח, אני אעשה, אני אשנה, אני אשנה, ובסוף כל מיני ראשי ועדים אומרים יושב בשקט, אתה לא יכול לשנות כלום, וכל מיני יועצים משפטיים וכאלה, שאומרים לו, אין לך שום סמכות, אתה לא באמת יכול לעשות את זה. ומסבירים לו למה מבחינה משפטית ומבחינה אחרת, הוא לא מסוגל לעשות את מה שהוא מתכוון באמת לעשות. אני חושב שיש בעיה קשה מאוד של משילות, שהשרים גם תמיד מבקשים לא לכתוב את זה, כן? הם תמיד אומרים, ואת זה אל תכתוב את זה, בבקשה אל תגיד, ואני בטוח שיותר מזה הם לא מספרים גם, כי זה לא נעים לצאת ולהגיד, בואי, אני יושב פה במשרד, אבל אני לא יכול לקבל החלטות על הדברים הכי מרכזיים שבתחום האחריות שלי אני לא יכול להשפיע, אני לא יכול באמת לקבל החלטות, ומי שמקבל את ההחלטות זה כל מיני פקידים מתחתיי. אבל זה המצב במדינה היום. המשילות היא במצוקה נוראית, יכול להיות שיש לזה גם, אתה יודע, צריך לפרק את הפצצה מאוד בזהירות, כי יש כמה שרים שאתה אומר תודה לאל שהמשילות מוגבלת, אבל צריך להיות מודעים לזה שהכוח של הנבחרים הוא מאוד מוגבל, והוא לא דומה למה שנדמה לאזרח מהשורה. אני חייב לומר פה שהיה שר אוצר אחד שעל אף הכל עשה כמה שינויים חשובים מאוד, קראו לו בנימין נתניהו. כאן אני מרגיש שבקטע הזה, בכובע של שר אוצר, מגיע לו באמת קרדיט. אני ראיתי את זה, אני הייתי לא בצד עיתונאי, הייתי בצד אקטיביסטי של אזרחי, הייתי ראש עמותה שקידמה את מה שקרוי היום רפורמת בחר, להוציא את השליטה של את השליטה האבסולוטית של הקבוצות הבנקאיות הגדולות בנכסי הציבור, שזו הייתה רפורמה מדהימה שעשה בעצם נתניהו, וכל היועצים שלו אמרו לו, אתה מתעסק באש, אתה מתעסק עם, אתה מביא עלינו את כל הבנקים, והוא נדרשה הרבה תעוזה לעשות את זה, הוא בחר את המלחמות, הוא לא בחר מלחמות אחרות שהוא היה רוצה להילחם, ולא מלחמו גם אחרים שמאמינים בהם, כמו מונופול העובדים, המונופול ההסתדרותי, אוקיי, וגם לא פורה כל מונופול, המונופול הכספים, אבל יש לנו מוקדי כוח שהכלכלה מורכבת מהון, קרקעות ועובדים. זה חומרי היסוד של הכלכלה. אז ההון היה משותק לגמרי, והיום הוא משוחרר, יותר נכנסו עוד גופים, ויש יותר תחרות, זה לא שאין ריכוזיות נוראית היום, אבל היא השתפרה לאין שיעור ממה שהייתה. מונופול העובדים לא השתנה, הוא עדיין פצצה שאף אחד אין לו אומץ באמת לטפל בה, ומונופול הקרקעות לא השתנה, זאת אומרת, אנחנו היום נמצאים עם שיתוק בנושא יכולת האפשרות לפתח קרקעות בישראל משותקת. יכולים כל הגופים להסכים על פרויקט מאוד חשוב ולאומית לקדם, הוא לא יקודם מסיבות שלא יהיו ברורות לאף אחד. זאת אומרת, אני לא מדבר על זה שיש קונפליקט בין משרד השיכון למשרד התיירות או משרד אחר. ומשרד הפנים. והוא גם את הסיוע לאותם, נדמה לי סדר גודל של 60 רפורמות שהוא עשה, נתניהו כשר אוצר, שם אני יודעתי עיקר ההישגים האמיתיים שלו, הוא עשה בתוך, הוא קיבל בצורה מפתיעה דווקא, מהאופוזיציה, הוא קיבל את זה מטומי לפיד, שהיה כנראה באמת ליברל, איפה הוא ואיפה הבן שלו, כן, כך נתניהו עצמו סיפר לי, למזלו, היה לו בכנסת את טומי לפיד, שבנושאים הללו הצביע יחד איתו, אבל חזרה לנושא שלנו,
זה לא רק הדיור, זה גם כל נושא הרכב. מה נותן את החירות לאדם? הקרקע של רגליו, יש לו קרקע, אז הוא בן חורין, אגב ביהדות, אז היהודי שאין לו קרקע, נחשב לא פחות ולא יותר עבד, ולכן, שים לב ערן, אני בטוח שלא שמעת על זה אף פעם, יהודי שאין לו קרקע, פטור ממצוות עלייה לרגל לבית המקדש 3 פעמים בשנה. למה? כי אל ארמון המלך אתה לא שולח את העבד, האדון הולך, לא העבד. אם אין לך קרקע, אתה עבד. התובנה העמוקה הזאת, שחירות האדם תלויה בכך שיש לו קרקע, היא מושג יסוד ביהדות. אנחנו היום לא מכירים את זה, כי היהדות הפכה להיות דת גלותית, אבל המשמעות של יהדות ריבונית בארצה, המשמעות של מה זה יהודי, שהיהודי חייב לשקף את רעיון החירות לעצמו ולעולם כולו, חייב שתהיה לו קרקע בארץ ישראל. אני אומר כאן לשם ההגינות, צריך להגיד שנעשה איזה שינוי היסטורי קטן מאז המהפכה התעשייתית, כי בתקופה שאתה מדבר עליה, באמת אם לא היה לך קרקע, לא יכולת לגדל שום דבר, בעצם לא יכולת לעבוד, כי רוב העולם היה אגררי, ובמציאות כזו שאין לך קרקע, זה אומר לא רק שאין לך מגורים, אין לך פרנסה, אין לך יכולת הסתכרות מהקרקע שלך, אתה יכול להיות רק עבד אצל מישהו אחר, זה לא המצב היום. אתה צודק שהיום אדם יכול לעבוד ולהסתכר, וכביכול להיות בן חורין, גם אם הוא חי בשכירות ואין לו קרקע. אבל באופן העמוק של המילה, של המושג, עדיין יש לזה, עדיין יש לכך משמעות, אדם שיש לו את האדמה שלו, הוא ריבון על דלת אמותיו, יש לכך בוודאי משמעות עמוקה. אבל המדינה שולטת בעוד יסוד, שהוא חלק, שאינו ניתן להפרדה מחירות האדם, וזה הרכב, התנועה שלו. מה הופך אותנו לבני חורים? זה שיש לנו איך להניח את ראשנו, ויש לנו יכולת תנועה לא מוגבלת. לכן כל סיפורי הרכבות והתחבורה הציבורית, זה אף פעם לא מצליח ואף פעם לא יצליח. במקום להגדיל את היקף הכבישים, ואת היקף הזה, ולעבור לרכבים אוטונומיים, ולפתוח את הפקקים בתשתית רחבה יותר של, של, של כבישים, אז הולכים לעוד יותר קיבוציות ועוד יותר ריכוזיות, זה אף פעם לא עבד ואף פעם לא יעבוד, כי האדם בסופו של דבר רוצה את החירות שלו. וגם פה, כמו בדיור, יש פשוט מכסים מטורפים. כשאתה רכב, כן, לא צריך להגיד לך כמה עולה רכב בישראל, לעומת אותו רכב בכל מדינה אחרת, ברשות הפלסטינית אפילו, כאן לידינו, כמה עולה אותו רכב. אנחנו רק צריכים להזכיר שזה כן יכול להיות אחרת, אנחנו מדינה שבתחומים שהיה חשוב לנו התפתחנו בדיוק כמו מדינות אחרות, רק בתחום התחבורה פיגרנו ואנחנו מפגרים מאוד, יחסי, אנחנו אומרים כל הזמן מדינה צעירה, מדינה צעירה. אנחנו בגיל שיש עוד הרבה מדינות צעירות כמונו, אני חושב שהכשל התחבורה כאן קשור לעובדה שהתפיסה הבסיסית שהייתה עם הקמת המדינה, שכל תשתיות לאומיות וכל מה שחשוב מבחינה לאומית חייב להיות מונופוליסטי וחייב להישלט על ידי המדינה. זה כשל שהוביל אותנו למצב שאנחנו היום, שאין לנו תחבורה, פתרונות להסעה המונית אמיתיים. מי שאחראי על זה זה רכבת ישראל ואגד, שהיו מונופולים שמנעו כל אפשרות לתחרות, ולא נתנו לאף אחד אפשרות לפתח פתרונות. פה ושם התפתחו להם היסטורית כמה פתרונות שהם אפשרו, כמו מוניות שירות בחיפה ובנתניה, ששם אתה ראית שפתאום יש תחבורה יעילה יותר מיתר המקומות בארץ, אולי עוד כמה פתרונות נקודתיים, אבל ישראל הייתה משותקת ולא השקיעה כסף בשום פרויקט מעבר לאגד ולרכבת ישראל, וששאבו ממנה משאבי עתק ולא פיתחו מספיק, והתחבורה הציבורית הייתה ונותרה מפגרת. אני הייתי מאוד שמח להגיע למקום העבודה שלי, או למקומות העבודה שלי, להגיע אליהם
בתחבורה ציבורית אם היה אפשר, הייתי משאיר את האוטו לפנאי בבית, אבל אין פתרונות כאלה, אין אפשרות פיזית. יש הרבה מקומות בארץ שכדי לעבור מרחק של 20 קילומטרים, אתה צריך להשתמש בשני כלי תחבורה, זאת אומרת, בשני אמצעי תחבורה, נניח רכבת ואוטובוס, או שני אוטובוסים, מה שהופך את ההגעה לבלתי סבירה. וצריך לקחת בחשבון שזה לא חייב להיות ככה. די, זה וכן, לא יכול להיות תחבורה ציבורית טובה יותר, כמו שאנחנו רואים בעולם. אני זוכר כילד, מה שאני אגיד עכשיו, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, ואני לא יודע בין כמה אתה, איראן, אבל אני זוכר כילד, אני 65. אתה בן 65, אז כנראה שגם אתה לא. זוכר, אתה יותר צעיר. לא, לא, אני יליד 65, אני לא יליד 65. אוקיי, אני יליד 62. ואני זוכר כילד עוד זוגות אופניים עם מספר רישוי, אתה זוכר את זה? לא, אבל אני יודע שזה היה, כן. אופניים! המדינה הייתה צריכה לשלוט ב... זה קצת מדאיג אותי. גם בכלי התחבורה הזה. זה קצת מדאיג אותי שאתה מזכיר את זה, כי אני בטוח שאם כמה חברי כנסת יקשיבו, הם יריצו הצעת חוק להחזיר... כן, להחזיר את זה. אופניים ולקורקינט, ברור. כן. נשמע להם טוב. אוקיי, בואו נחזור לימינו אלה. הקורונה בהיבט הכלכלי, כלכלת הקורונה. התחושה היא שפה הדלקנו את הפתיל של איזושהי פצצה. שמעתי הערכה, אני לא יודע אם יש לכם נתונים מדויקים יותר, שעד עכשיו, מתחילת משבר הקורונה, כלומר בשנתיים האחרונות, הסכומים שהוצאו וההתחייבויות שנלקחו מגיעים לסדר גודל של 200 מיליארד שקל. לא יודע אם יש לך נתונים מדויקים יותר. כן, אלה בערך הנתונים. אלה הסדר גודל. כן. וזה לא נגמר. זה לא נגמר, כי עכשיו טרף את הבידודים על כל פיפס, וחוסר היגיון שבהם, עזוב את זה כרגע. אני לא רוצה לדבר על מדיניות הממשלה, אבל, די, אם פורצת מלחמת יום כיפור, אז אין ברירה, אז אין ברירה. מלחמת יום כיפור עלתה למשק הישראלי שנת תקציב, פחות או יותר. כאן מדובר במשהו, מה, חצי שנת תקציב, פחות או יותר, שאנחנו מדברים, על מרדף אחרי הרוח, ועוד ידינו נטויה, מה זה הולך לעשות הכלכלה שלנו? יוקר המחיה? אנחנו רואים מה שזה עושה, יש לזה כל כך הרבה היבטים שזה מדהים, אבל אחד הדברים, אתה דיברת בתחילת השיחה על בעיה שאני חושב שאנשים לא שמים לב אליה, שאנחנו התרגלנו לוותר על החירות שלנו, זאת מקובל עלינו לוותר, פתאום מקובל עלינו לוותר על החירות שלנו, ועל הזכות שלנו להשמיע את דעותינו, או להשמיע דעה שונה, שזה דבר מאוד מפחיד. שאתה חושב לאיפה זה יכול להגיע. אז בעניין הזה של ניהול התקציב של הקורונה, ההוצאה הממשלתית של הקורונה, אנחנו גם מתרגלים למשהו חדש ומפחיד. הממשלה, אנחנו רואים, יכולה לקבל החלטות שיגבילו את החופש העיסוק שלנו, או שיגבילו את האפשרות שלך לפתוח את בית העסק מחר, ומצד שני היא תגיד, זה לא אחריות שלי, תתמודד עם זה לבד. זאת אומרת, יש אפשרות שהממשלה תקבל החלטה שהעסק שלך לא יוכל לעבוד ולא, והיא לא חייבת לך פיצוי. שזה נראה לי תקדים מאוד בעייתי ומסוכן. אפשר להתווכח אם יש הצדקה להשבית את העסק או לא, אבל נראה לי לא בר ויכוח שאם הממשלה קיבלה החלטה להשבית העסק שלך, אז היא צריכה לפצות אותך על ההחלטה שהיא עצמה קיבלה, על המשמעות של ההחלטה שהיא עצמה קיבלה, ואנחנו רואים התנערות מזה, שזה מאוד מסוכן, כי מה זה אומר? זה אומר שאני מסמיך אותך לקבל החלטות, ואתה פטור מלשלם בעד ההחלטות שלך, או לשלם תמורת ההחלטות שלך. מאוד מסוכן, יכול להפוך את מקבל ההחלטות
לפרוע מאוד, לדעתי. אני אקשה עליך. נניח שיש עסק שמייצר, מסתבר בדיעבד שהוא מסכן את ביטחון המדינה. נניח. אוקיי? שנים ארוכות התפרנסת מיצירת איזשהו אמצעי תקשורת מסוים, בדיעבד הסתבר שהאמצעי הזה מאפשר לאיראנים לרגל אחריך. אוקיי? משהו כגון זה. אז בוודאי שיש למדינה את הזכות לעצור אותך. זה בכלל לא דומה, כי במקרה הזה אני אומר, העסק שלך הוצא מהחוק, תסגור את העסק, אין לך עסק. אתה לא רשאי לעסוק בתחום הזה, אוקיי? זה מצב אחד, אבל כאן לא אומרים לך תסגור את העסק ולך הביתה, סגור את המסעדה שלך, סגור את עסק התיירות שלך ולך הביתה, סגור את חברת התעופה שלך. לא אומרים לך את זה, אומרים לך משביתים לך באופן זמני. ומה, ואוקיי, ומה עכשיו, מאיפה אני אשלם על ההשפטה הזו, זה כבר לא אחריות שלנו. זה לא כמו לסגור את העסק, לסגור את העסק אתה יכול להבין שיש מצבים, שהעסק שלך הוא נוגד את האינטרסים הקיומיים והביטחוניים של מדינת ישראל, ולכן אנחנו, ואז אפשר לחשוב אם אתה ראוי לפיצוי חד פעמי כלשהו או לא. אבל העסק שלך נסגר זה עובדה. אבל זה לא המצב, כאן שמים אנשים על הולד, אומרים להם בינתיים אל תעבוד, בינתיים תסגור את העסק, מי ישלם שכר דירה? זה בעיה שלך, מה זה בעיה שלי? אני יכול לשלם שכר דירה מתוך המחזור, אתה עכשיו משבית לי את המחזור, אומר לי שתסתדר לבד, ואני לא יודע להסתדר לבד, מה זה הדבר הזה? איך אפשר להתמודד עם זה? מה שאתה בעצם אומר זה שהמדיניות של הממשלה עד עכשיו לדעתך הייתה בסדר, הייתה הגיונית מול כל עוד אתה נותן פתרון, אז אני אומר שוב, בלי להיכנס אם מוצדק להשבית או לא מוצדק להשבית, אבל אני אומר שהעיקרון צריך להיות מקובל, שאם אתה הורית לי לסגור את העסק, תפצה אותי על התקופה שהוא סגור. זה חשוב לא רק בשביל הקיום שלי, זה חשוב גם מבחינת האמון בין האזרחים לשלטון, שתיקח אחריות על ההחלטות שלך, כי אם אנחנו מקבלים את העיקרון שאין לך אחריות על ההחלטות שלך, זה נראה לי מסוכן מאוד. כן. אתה יכול לקבל כל החלטה שלי בלי לשלם מחיר על ההחלטה שלך? אוקיי, ואיך אתה צופה את המשמעויות באמת של יצירת חוב מטורף שכזה, 200 מיליארד שקל, שזה לא נגמר, זה עולה, זה ילך ויתפח, כי... יותר מדאיג, כמו שאמרת, יכולה חלילה לפרוץ מלחמה, ותוציא שנה, שנה וחצי של תקציב כדי לשרוד, ומה אתה חושב שאנחנו לא נשרוד? אנחנו יכולים, הוכחנו, וכמו שאמרת, שרדנו את מלחמת יום הכיפורים עם אובדן אדיר, לא מדבר על חיי אדם, אני מדבר אובדן אדיר של הכנסות המדינה וכניסה למיתון וכו', וצלחנו את זה, וברוך השם הגענו לאן שהגענו חרף המלחמות שעברנו. אבל אני אומר שיש העיקרון שנפרץ כאן הוא מסוכן עוד יותר מבחינת האמון, והרצון שלי להקים עסק בישראל לאבא, אני שומע את זה, אני שומע את זה היום, את הנכונות לפתוח עסק, מה אתה משוגע, אם יהיה עוד פעם קורונה, תראה מה הם עושים, תראה איך הם מתנהגים, אני לא אשלוט בעסק, הם יכולים מחר, למה שאני אעשה השקעה בתחום של תיירות, בתחום של בילוי ופנאי, ובכלל כל המחשבה לנדלן בתחומים האלה, היום היא מחשבת מוטט קורונה, מה יהיה אם יהיה קורונה או דומה לקורונה בעתיד, הכל צריך לחשוב, וכשאתה חושב ואתה לא יכול לצפות את התנהגות המדינה שהיא הפרטנר של העסקים, זאת אומרת היא תיקח, היא שותפה בעסק שלך אם תרצה או לא תרצה, המדינה, מוסדות המדינה שהם שותפים בעסק, בעסקים של כולם, ואם אתה לא יכול לצפות את ההתנהגות של השותפים שלך, מה הטעם להקים עסק? מה הרעיון להקים עסק? זה חייב להיות... אתה באמת על נקודה שאני לפחות לא נתתי לה מספיק, לא שמתי לה מספיק תשומת לב,
אכן כך, אין לי מה לומר. שאלה כמעט אחרונה, שאותי מאוד מאוד מטרידה, כמעט הייתי אומר משגעת. כל נושא הפנסיות התקציביות, ואני מכניס לתוך הסיפור הזה את המשכורות במערכת הביטחון. כלומר, זה לא רק פנסיות תקציביות, זה גם נוצר מצב, והפערים שבין שכר עובדי המדינה לבין השוק הפרטי, נוצר באמת מצב שבו, ואולי תוכל לפרט מבחינת באמת האחוזים, הסכומים, שהאיש הקטן פה מחזיק את האיש הגדול, אבל אותו דור צעיר, שרק יוצא לשוק העבודה, מסתכר 6,000, 7,000, 8,000 שקל, ושמח, אם יש לו 8,000 שקל, הוא כבר שמח, כן, להתחיל איתה, משלם מכיסו פנסיות של, מה זה, 20, 30, 40 אלף שקל, של אנשים שיצאו לפנסיה בגיל 45, שלא צברו מעולם את הכסף הזה, לפנסיות תקציביות. איך פורצים את הדבר הזה? מטילים מס של 80% על הפנסיות התקציביות? האם יש דרך לייצר איזשהו כיול של אותה קונסטרוקציה כל כך לא צודקת, של מערכת המיסוי הישראלי והפנסיות התקציביות בישראל, וכדומה? היום יש החלטה על אישור של תוספת של 1.5 מיליארד שקל. תוספת למטכ"ל 1.5 מיליארד שקל בשנה. זו קטסטרופה שאין לאף אחד תשובה אליה כבר הרבה שנים, הרבה מאוד שנים. אני אומר, נתניהו גם עשה סטופ לחלק מהבעיה האקטוארית של קרנות הפנסיה. אנחנו זוכרים, הם חלקם הגיעו לחדלות פירעון, והיום על יתר קרנות הפנסיה אנחנו רק יכולים להתווכח באיזה תאריך, באיזו שנה נגיע לחדלות פירעון של הקרן על קרנות הפנסיה, כי אין להם התכנות, אין לנו קרנות מאוזנות. הקרנות התקציביות זו צרה שאין לה פתרון. אנחנו דוחים אותה, דוחים את הקץ לקבלת ההחלטות. בסופו של דבר צריך לשים כסף, וזה סכומים שיצטרכו לבוא מהבשר החי של התקציב, עמוק עמוק בתוך התקציב, וזה מפחיד לחשוב על זה. ולכן מה שהמדינה אומרת, בוא נדחה את ההחלטה בעוד כמה שנים, אבל אין פתרון מניח את הדעת. זה או שאנשים לא יקבלו את הפנסיה שהם חושבים שהם יקבלו, או שאנחנו אזרחים נצטרך להוציא הרבה יותר כסף מהתקציב, זה אומר מיסים וקיצוץ בהוצאות הממשלתיות האחרות, אולי, כדי לממן אותם. אין פתרון. למה שאדם שעבד עבור המדינה, כן? עבד עבור המדינה כחייל, עבד עבור המדינה כקצין, עבד עבור המדינה אחר כך כחבר כנסת, לא יודע מה, כשופט, עבר ממשכורת מדינתית אחת למשכורת מדינתית שנייה. למה שכל אחת, כל אחד מאותם תפקידים יבוא עם פנסיה משלו? למה שלא הכל יחשב כמעסיק אחד כפי שזה באמת? ההיגיון שלך, השאלות ההיגיוניות שאתה שואל, גם שדיברנו בתחום המשילות, ברור שההיגיון שלך הוא התשובה הנכונה, אבל הוא לא, אתה יודע, היסטורית זה לא התפתח כך. יכול להיות שבשנות ה-50, כשארגנו את צה"ל, אז כל הדברים האלה היו מאוד הגיוניים, וגם הנתונים היו שונים, כן? אורך החיים, תוחלת החיים הייתה שונה, ולכן יכול להיות שהייתה לזה הצדקה אז, שאתה מתארגן מהר ומקים מהר צבא, ורוצה להבטיח אנשי קבע איכותיים, אז יכול להיות שיש היגיון בקבלת החלטות כאלה, שתצא בגיל 45 לפנסיה, ונבטיח את המשכורת אחד גיל 80. אני מכיר, יש אנשים בני 80 שמקבלים משכורת מגיל 45, פנסיה תקציבית גבוהה מאוד,
אין לזה התכנות, אין לזה באמת תקצוב. התקצוב אומר גירעון אקטוארי. מה זה גירעון אקטוארי? זה אומר שאתה מקבל כסף שאין לנו. אין לנו באמת הכסף הזה לתת לך. זה איזשהו כסף בהקפה. ומה שאתה שואל, זה אלה פתרונות שצריך לעשות, כי אתה אדם מגנה. אתה בעצם שואל למה הם לא הגיוניים, למה הם פועלים לא בהיגיון. יש מאבקים שאתה יודע עליהם, של ארגונים ציבוריים שדאגו שיהיו תוספות פנסיוניות לא הגיוניות בעליל, לא אפשריות, לא בנות קיימה, הן לא אומר הגיוניות, זה כל אחד בהיגיון שלו, אבל אני אומר, הן לא בנות קיימה. בארצות הברית, תעשיית הרכב בשנות ה-80, באו האיגודים המקצועיים, היוניונס, ואמרו, רגע, הפנסיה שלנו, אנחנו לא מקבלים פנסיה רבים מהתעשייה, מגיע לנו פנסיה כמו העובדים בתחומים אחרים, והם הצליחו להגיע להישגים מאוד פנסיונים מאוד מרשימים. אז שינו את החוקים וחייבו מתן פנסיה גבוהה לעובדי תעשיית הרכב החשובה בארצות הברית. אז מה, הם באמת קיבלו את הפנסיה הזו? תוך 10 שנים כל התעשייה הזאת התקפלה ועברה לאסיה, ורוב העובדים פוטרו, והפנסיות שהגיעו אליהן בלחצים של היוניונס לא שולמו. למה? כי אי אפשר, אין כסף. אין כסף לשלם את מה שנראה לך כעובד הגיוני ומגיע לך, אין כסף לשלם אותו. אז זה המצב בקרנות הפנסיה היום. יפה מאוד ששופט מקבל פנסיה תקציבית, יפה מאוד שיוצא, אני לא רוצה לציין שמות של חברות, אבל פנסיונרים אמרו לי את זה, הראו לי את זה גם בתלושים, שאנשים יבינו מה זה אומר פנסיה תקציבית. זה אומר שאם אני הייתי סגן מנהל מחלקה והמשכורת שלי ברוטו הייתה 20,000 שקלים, בגיל 64 הוועד מסדר לי להיות מנהל מחלקה וקידום כדי שהמשכורת שלי תעלה ל-27,000 שקלים, כדי שהפנסיה שלי תהיה לפי 27,000 שקלים ולא לפי 20,000 שקלים ברוטו. זה המשמעות של פנסיה תקציבית. באמת, אנחנו יכולים לעמוד אותו, הפרשת עד גיל 64 לפי משכורת של 20, ומגיל 64 עד גיל 65 הפרשת לפנסיה לפי 27, 28 ויותר, ועכשיו עד סוף חייך תתקבל לפי ההפרשה של השנה האחרונה 28 שקל. לא צריך להיות כלכלן כדי להבין שהמספרים האלה לא יכולים לעבוד, ובטח לא במספרים הגדולים של שירות הציבורי בישראל. וזה מה שבישלנו במשך עשרות שנים. ועכשיו שואלים איך לצאת מזה? איך נכנסת לדבר הזה? כי אי אפשר לדעת איך. אין לזה, באמת, אין לזה תשובה. גם תיתן את תקציב המדינה בשנה, לא תפתור את הגירעון האקטוארי שלנו. וואו, זה בור עוד יותר עמוק מהקורונה. הרבה יותר, בוודאי. והוא גם לא הפסיקו לכרות אותו, הוא ממשיך להעמיק, הוא אפילו לא במסלול של התמתנות, שזה הדבר המדאיג עוד יותר. אז שאלה אחרונה, רן, לשיחה החשובה והמרתקת הזאת, היא א', אם אתה עכשיו שר אוצר בכל זאת, מה הדברים הראשונים שהיית מתחיל בהם? וב', בכל זאת, מילה אופטימית, הכלכלה הישראלית נחשבת להצלחה. צריך גם לדבר על החלק החיובי שקורה כאן. איך אתה מסביר את ההצלחה הזאת? בואי נשאיר את ההצלחה לסוף, ונתחיל במה שצריך לעשות. שרי האוצר בדרך כלל, לפני שהם נכנסים לתפקיד, הם אומרים הרבה דברים חשובים שצריך לעשות, הם פשוט לא מצליחים באמת ליישם אותם. בעצם לא תמיד, כן, לפעמים שר האוצר אומרים דברים שאני מתפלל שהם לא יצליחו לעשות, כי הם רעים, כמו מחיר למשתכן, כמו הניסיונות לפתור את בעיית הדיור על ידי איזשהו תכנון אגרסיבי של השוק, ויצירה של איזו מערכת מפלצתית. אז אתה אומר, הלוואי שזה לא יצליח, יואי ואבוי להם אם זה יצליח.
ויש הרבה כאלה, אבל הרבה פעמים אנחנו מבינים, להסיר חסמים, ברור, ברור, תנו לנו לעבוד, תנו ליזמים ליזום, תנו למנהלים לנהל, תנו לשוק לעבוד. זאת אומרת, זה שצריך להסיר חסמים זה ברור, זה חסמי התקינה ברור. מנהלים מספרים לי כהצלחה, בלי להתבייש, הם מספרים כהצלחה, הצלחתי באמצעות מכון התקנים לחסום יריבים מלהיכנס לתחום. והם מציינים את זה לבורד שלהם בהצלחה. אנחנו מנענו מיצרנים קטנים להיכנס, שאלה דברים מחרידים. ועכשיו, בסדר, אז אחרי המון שנים הצלחנו קצת להכניס את המחשבה לפחות שצריך להתחרות בתקינה של מכון התקנים ולפתוח את השוק הזה לתקינה. זה עוד לא לגמרי קרה, אבל זה מתחיל רק לקרות. מחסים שדיברנו עליהם, כל החסם של יבוא, מה שאתה אמרת שצריך להיות בנדלן, כי אתה אמרת את זה, כי זה מה שקורה בארצות הברית ובהרבה מדינות, שאם אני מגיש תוכנית בנייה בתוך 3 חודשים, היא הופכת להיות אישור אוטומטי. כל הרעיון של אישור עצמי, אוקיי, אם אני מתאים לתוכניות התוכנית בנייה נרים, על הטאבה, אם אני מתאים לטאבה, אז מה צריך להיות, מה צריך להיבנות, איך הוא צריך להיבנות, אז לא צריך שזה ייקח 8-10 שנים כדי שזה באמת ייבנה. אז כל הסרת חסמים האלה, שלדעתי קשורה גם לעניין של משילות, שהיא הרבה יותר גדול מתחום אחריות של שר אוצר או שר אחר, אלא צריכה להיות מדיניות ממשלתית שתבין את הבעיה ותטפל בה, אז אלה הדברים שצריך לעשות כדי שבאמת נממש את הפוטנציאל צמיחה שלנו, וזה מה שמביא למה שאתה אומר, שאנחנו בכל זאת, אנחנו כן כלכלה מצליחה וחזקה עם עלות יוקר מחיה גבוה מאוד, אבל יש לנו קטר מוביל ומנצח שהוא ההייטק, הגאונות היהודית, הגאונות הישראלית, היכולת שלנו לפתח פתרונות לבעיות הגדולות ביותר בעולם, באמת בתחומים רבים של טכנולוגיה עילית, אני אומר, באמת, כי מציון תצא תורה, זה מה שקורה היום, יוצא תורה עולמית בתחום הסייבר, בתחום הרפואה, פיתוחי הרפואה, בתחום הפינטק, בתחום הרכב האוטונומי, יוצאות מכאן בשורות אדירות לעולם, ואנחנו מתוגמלים על זה, ולכן אנחנו כלכלה חזקה בזכות זה, בזכות היצוא שלנו, היצוא הטכנולוגיה, שגם כשהשקל מתחזק מאוד, לא מפסיקים לקנות אותך, כי אין פתרון, אין לך, אתה לא מתחרה באוקיינוס הזה, יש לך פתרונות ייחודיים, ולכן גם אם אומרים מעצבן שהשקל הזה מתחזק ועולה לנו יותר, היצוא לא נפגע, שזה מדהים, אז זה החוסן שלנו שצריך לשמור עליו ולפתח אותו. אנחנו, הכלכלה שלנו צומחת לא בזכות על הממשלה, אלא למרות הממשלה. נכון, נכון. כל מה שדיברנו כאן זה באמת החסמים שהאבנר חיים ששמים לנו על הצוואר. אתה רוצה לבנות כאן משהו, אז יהיה לך הכי קשה בעולם. לא מבטיחים לך גן של שושנים, אבל מבטיחים לך שאת המוחות הכי טובים בעולם כן תמצא פה. אז זה משהו אופטימי שנוכל לסיים איתו. כן, מי כעמך ישראל ומי כמדינת ישראל למרות ממשלת ישראל. אני מאוד מודה לך, אירן, על השיחה החשובה הזו, שיחה כלכלית מרתקת. תודה רבה. תודה לך. להתראות.